שלום לכולם, בשיעור הקרוב נדבר על ה-conditional statement, if, else, ונכיר את התנאים הבוליאנים בעצם, את הלוגיקה של הקוד של שפת הג'אווה, איך אנחנו יכולים להחליט מה לעשות, איך אנחנו יכולים לבצע התניות לפעולות בקוד שלנו. מהו ה-conditional statement? נדמיין אותנו כהולכי רגל, הולכים על המדרכה, ומגיעים למעבר חצייה שיש בו רמזור. ה-conditional statement בעצם אומר מה הצבע של הרמזור כרגע. אם הוא ירוק, אני יכול ללכת, אם כן. אם לא, אני צריך לעצור. כשאני מדבר על conditional statement, אני מדבר על תנאי בוליאני. True or false? אני שואל, האם הרמזור ירוק? True, אני אלך. False, אני אעצור. תכף נדגים את זה בקוד ונראה בדיוק את התהליך עצמו של התנאי הבוליאני. למה אנחנו צריכים אותו? בתהליך כתיבת הטסטים שלנו, כתיבת הקוד שלנו, אנחנו נצטרך להחליט איך להתנהג, איזושהי לוגיקה של תגובה למצבים. האם התוצאה בדף היא כמו שציפינו? אם כן, נמשיך. אם לא, נעצור ונגיד יש פה תקלה. אנחנו צריכים לצלם את הדף או לדווח תקלה או להראות איזשהו אינדיקציה אחרת, הודעת שקיעה, על מנת להגיב לתקלה. איך אנחנו הולכים להשתמש בו? בואו נדגים. אוקיי, בואו נדגים את השימוש שלנו ב-conditional statement בקוד ג'אווה שלנו. יצרתי לעצמי פרויקט, קראתי לפרויקט Practice Project Conditional Statement. בתוך ספריית ה-SRC יצרתי package, קראתי לו if underscore else באותיות קטנות, ובתוך הפקאג' יצרתי קלאס conditional statement וציינתי שהוא יכיל את הביטוי public static void main, את המתודה הזאתי שמאפשרת לי בעצם להריץ את הדוגמה שאנחנו הולכים לכתוב ביחד כרגע. אני אצור לעצמי string, אני מצהיר על משתנה מסוג string שאני הולך לכתוב, אני אקרא לו רמזור באנגלית, אני אקרא לו traffic light, ואני אעשה לו איתחול, אני בעצם אתן לו איזשהו ערך, אני אקבע שהוא ירוק, מכיל את הטקסט ירוק. כרגע מה שאני רוצה לבצע זה להדפיס במקרה שהוא ירוק, continue walking, במקרה שהוא אדום, אני יכול לכתוב stop walking או wait. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. התנאי ה-conditional statement הבסיסי שאנחנו רוצים להכיר הוא if וה-else. בואו נראה, אם אני מסתכל על התהליך שלנו בלימודים, בלימוד הזה, הבסיס שלנו כרגע, אנחנו רוצים ללמוד את התנאי הבוליאני הבסיסי if, else if, else. אז בואו נתחיל להכיר את ה-if, את ה-else ואת ה-else if. אז כאמור, יש לנו את ה- string מסוג traffic light, קראנו לו traffic light והוא מכיל את הערך כן, ואני רוצה לכתוב קוד שיתייחס לערך של אותו משתנה בשם traffic light. if, פתיחת סוגריים, פה בתוך הסוגריים האלה אמור להיות לי תנאי בוליאני. נשתמש בידע שצברנו בלימוד על אותו משתנה מסוג string ונבצע את הפעולה הבאה. traffic, אני לוחץ control space, הוא משלים לי את השם של המשתנה שיצרתי, המשתנה שלי, נקודה equals, ופה נכתוב לו green. אני יכול להדפיס לי פה את הביטוי keep walking. אוקיי, אז בעצם יצרתי לעצמי פה את התנאי הבסיסי בוליאני של האם המשתנה שיצרתי מסוג string מכיל את הערך green, אם כן תדפיס keep walking. אוקיי, בואו נריץ ונראה מה קורה. על מנת להריץ אני יכול לבצע שתי פעולות, או ללכת וללחוץ על הכפתור האדום פה, או לבצע את זה בעזרת הקיצור F11. בואו נבצע את זה דרך הכפתור, אני לוחץ על החץ השחור ואומר לו לרוץ את ה-Java application, להריץ את ה-Java application. בוא נעשה את זה עוד פעם בלי החץ השחור, ואנחנו רואים keep walking. זאת אומרת, זה היה התנאי הבוליאני, היה true,
ולכן הוא בעצם ביצע את הפעולה שנכנס לתוך התנאי הזה. זאת אומרת, הקוד שלנו הגיע לפה, הבין שהתנאי הזה, traffic light equal green, הוא true, ואז הוא ביצע את הפעולה הזאת. Keep walking, הדפיס את ה-keep walking. בואו נשנה את זה ל-red. עכשיו הרמזור התחלף, ובעצם הטקסט כרגע, שמאוכלס בתוך המשתנה traffic light, הוא לא green. בואו נראה מה יקרה עכשיו בג'אבה שלנו. בעצם לא בוצע כלום. למה לא בוצע כלום? System out print land keep walking יודפס רק במקרה שהערך הוא green. ואם הוא לא יהיה green, אז הוא בעצם לא ידפיס אותו. אוקיי? ברגע ששיניתי אותו לרד, או לכל משהו אחר שאינו text green, בעצם הוא לא מבצע את ההדפסה. אבל אני לא רוצה לעצור את הקוד שלי פה, אני רוצה להתייחס גם למצב הזה של אם הוא לא green. ואז מה שאני יכול לעשות פה זה בעצם לבצע העתקה, ואני יכול להגיד במקום keep walking, stop walking, אוקיי? אז יש לי את ה-keep walking ו-stop walking, ועכשיו הסטרינג שלי הוא במצב שהוא מכיל red, זה לא green, ולכן הוא ילך ל-else, בואו נריץ ונראה, ואני רואה באמת שהקוד הקצר שעשיתי עובד כמו שציפיתי. יש עוד מצב שאנחנו רוצים להתייחס אליו, וזה שאנחנו רוצים להכניס עוד תנאי בוליאני, במצב שהתנאי הראשון הוא false, תלך ותבצע עוד התנאי הבוליאנית, והתנאיה תהיה עם ה-orange, אז נכתוב, בוא נכתוב פה, prepare to stop. זאת אומרת, אם הרמזור הוא הולך להיות הוא באורנג', אז אנחנו צריכים להתכונן לעצור, ותמיד התנאי שיסיים את התהליך הזה יהיה else ללא else if. זאת אומרת, יש לי את ה-if הראשון, אם לא נכנסתי לתוכו, אם הערך הבוליאני של התנאי הזה הוא false, אני ממשיך ל-else if הבא ובודק האם הוא אורנג', ואם לא, אז בעצם אני מדפיס את מה שבאלס. ברגע שאנחנו רוצים לעשות יותר מפעולה אחת אחרי תנאי בוליאני, לדוגמה אני ארצה להדפיס שתי פעולות, לא רק את ה-prepare to stop, אלא גם להגיד פה ש-light was, light is orange לדוגמה, בואו נראה, to orange, אני רוצה להדפיס את שתי הפעולות האלה, הג'אבה אומר לנו, בעצם האקליפס אומר לנו שהפעולה היחידה שמתבצעת זה הפעולה שבה ישירות בירידת השורה אחרי התנאי הבוליאני, אבל על מנת לבצע את שתי הפעולות אני אצטרך לעשות את הפעולה הזאת, להכניס את הסוגריים, ובעצם כך אני מוודא שיתבצעו שתי הפעולות. אז כאמור, כשיש לנו תנאי בוליאני ואנחנו רוצים יותר מפעולה אחת בתוך ה... מיד אחרי התנאי הבוליאני, אנחנו צריכים להכניס את הסוגריים המסולסלים, אחרת בעצם תתבצע רק הפעולה העוקבת אחרי התנאי הבוליאני. הסוגריים המסולסלים מאפשרים לנו לבצע יותר מפעולה אחת. אז אני יכול לכתוב פה את אותו הדבר, להעתיק את זה, ולדאוג שיהיו לי סוגריים מסולסלות, על מנת שהוא יבצע את שתי הפעולות האלה. אני מבצע את זה גם פה, ונבצע פה.